שאת תופסת כחיים. וחפצים ומחשבות, שביניהם יש גם רגשות ואנרגיה. רק כשאין מחשבה, את נשארת, קיימת, כדממה מוחלטת, שזה לא מחשבה, רגש או תחושה פיזית. חופש מוחלט. ואני נמצאת במשחק שקוראים לו חיים, שיש בו חוויות. הביטוי שלו, כפי שאני מכירה, זה הקלים האלה. אפשר להיות בו זמנית בשני המקומות? זה לא שני מקומות. זה מהות שהיא לבדה קיימת, והשאר התודעה, שזה רצף של מחשבות, והמחשבה הראשונה היא אני חולמת. והיא קוראת לזה חיים. אם תסתכלי טוב מה שאת קוראת חיים, תראי אם את בכלל מצליחה לראות את החיים, או רק את המחשבות שלך, או הפרשנות שלך, על מה שאת קוראת חיים. והתחושות. התחושות נתפסות עדיין במחשבה. אז הכל תלוי מה... מה את רוצה מהחיים. את יודעת מה את רוצה מהחיים? האלה שאת קוראת את החיים? אני לא חושבת שפעם שאלתי את זה בשאלה כזו. אני חושב שרצה לחוות את יכולות שלי, כלים שלי, פתחות שלי. שוב, מה זה אני? מה זה את יודעת? אני חושבת שאני כאן נשמה הוויה בהתגלמות. מה זה אומר? חוץ מהמלן הזה. זה אומר שאני דבר גבוה יותר, ונמצא באיזושהי דחיסות אנרגטית מסוימת, מגלמת איזשהו תפקיד, איזושהי הוויה מסוימת. אבל אם אני בתוך החלום, אז אני רוצה לחלום אותו. זה כבר את עושה. אפילו לא יכולה להפסיק את החלום, כי הוא נראה לך כל כך אמיתי שאת שבויה כבר בתוכו. ולא רק שאת שבויה בתוכו, ואני לא מדבר עלייך ספציפית, כי אין לי שום מושג לגבייך. את יוצרת עוד חלום, בתוך החלום עצמו, של רצונות ושאיפות, שהם ריקים בעצם. רק השאלה שאני אשאל, האם החלום באמת מספק אותך? והאם את באמת חובה אושר, או שמה שמוביל זה פחד, מתח, תגובתיות, חוסר נוחות, חוסר סיפוק? מה את מזהה? גם וגם וגם. אושר? יש רגעים של אושר, כן. כמה כאלה חווית היום? היום. רק נשאר מהרגע שהתעוררת, עד עכשיו, כמה רגעים של אושר, שאת קוראת אושר? לא, אני לא מוכרת את זה. ואתמול? גם אתמול. ושלשום, כן. אוקיי. ושבוע שעבר, כן. אוקיי, בואי נשאר על שלשום. מה גרם לך לאושר? כמה זמן חווית את זה? שימי הגיעה, שגמה לי שמחה. כמה זמן? גמה לי לשיר. הגיע זה? זה היו רגעים. אולי ככה. רגעים שבאו והלכו, אבל היו ככה זה זמן. בחלוף. אוקיי. הטבע האמיתי שלך זה אושר מוחלט, והיית רוצה לחוות את זה כל הזמן מעבר למימד של זמן?
זו שאלה שאני לא, בעצם, אתה אומר לי, את יכולה לקבל את זה? את אומרת, לא יודעת מה אתה אומר לי, אני, מה שאני שומעת. כשאני שאלתי את עצמי, מי אני ללא? מי אני ללא? ולא המחשבה הזאת מי אני. כן. אז קיבלתי שקט. התשובות שקיבלתי היה שקט ושקט ושקט. ואז הייתה לי מחשבה, אבל שקט זה ללא שמחה, שקט זה ללא התרגשות, שקט זה ללא בחישה, בשביל. זה סוג של תשובה שאני נותנת לך עכשיו. כן, זה התשובה שהמחשבה פרשה את השקט. כן. ואז להיות מאושרת בהוויה כללית, אומרת המחשבה שלי, בלי הרגש של שמחה, בלי הרגש של רכישה, כלשהי, בלי חוויית גוף, אני לא מכירה את זה, אני לא יודעת מה זה אומר. בעצם באת הנה כי את בחיפוש, לא? אחר משהו. אני בדרך מסוימת. להרחיב את הדבר שנקרא אני. מי שאת אי אפשר להרחיב אותו. מבחינת תודעה, כן. מי שאת הוא לעולם לא זז, זה לא מתרחב או מתכווץ, כן? מה שמתרחב ומתכווץ זה תנועת החיים, שבעצם הלב מתרחב, מתכווץ, הריאות מתרחבות, מתכווצות, התא, כל תא בגוף מתרחב ומתכווץ, וגם התודעה עצמה, אם היא סגורה, היא מכווצת, כן? וזה מתבטא בגוף, בפיזי. אם היא פתוחה ואוהבת ואין לה שום סיפור, אז היא בעצם רחבה. רק את, הטבע האמיתי של מישה, הוא מחוץ למשחק הזה. כלומר, הוא לא מתרחב, הוא לא מתכווץ, הוא לא משתנה, הוא לא מתחיל, הוא לא נגמר. זה אומר, הוא נצחי. יש בחלק שיודע שזה כך. אוקיי. יש בחלק אחר שאומר, שוב, אז מה עם שמחה? עם בחישה, עם כל זה. זה. את לא, לא, הדברים האלה לא נעלמים. תתבונני לתוך עצמך, למה זה בעצם בשבילך חיים. יכול להיות כשתתבונני עמוק לתוך עצמך ותשאלי קצת שאלות, את תגיעי יותר דברים על עצמך לגבי מה שאת קוראת חיים. בחלום את גם חיה? כשאת חולמת בלילה? בחוויה כן. וכשאת מתעוררת? זה היה אמיתי. זה היה אמיתי. בחלום. זה היה אמיתי. בחלום זה היה אמיתי. לא, שהיא תורף מהחלום. זה היה חלום. אז זה היה אמיתי או לא? לא, זה היה חלום. יכול להיות שבאותו התנות גם במצב הזה? ברור לי שכן. אין לי נקודת ארכימדס לכל זה. טוב, אם ברור לך שכן, אז בעצם את רוצה להמשיך לחיות אשליה? או לחיות, לחוות משהו שהוא, ולחיות משהו שהוא ממשי, אמיתי. אני רק שואל שאלות, אין את התשובות הנכונות, זה גם מבחינתי לא משנה גם מה את עונה. זה רק בינך לבין עצמך, כן? אני רק מעורר את הבחינה בתוכך.
מכיוון שההוויה היא מעבר לכל חלום, פי בקבלה מדברים שמה שהתודעה מכירה כאושר ושמחה זה פי מיליארד החוויה של האושר המוחלט של מי שה... של אור, כן? כי אחד זה רק את מקור האור, ואחרי זה זה רק משתלשב כהשתקפויות. ואז זה נראה כאילו זה הדבר עצמו, רק זה פי מיליארד יותר, כי זה לא אפילו, זה לא אפילו מקור האור, זה רק ההשתלשלות של האור. ולפעמים בהתחלה, כשאנשים חווים מרווח בין מחשבות וזה שקט, זה לא עדיין השקט המוחלט בהתגלמותו. התודעה יש לה להתמוסס פנימה בשביל לחוות את זה באופן מוחלט. אז זה רק עדיין השתקפות, ואז כמובן שיאמר, זה אפילו לא ממש ממשי, החפצים שאני גוף והחפצים של העולם, העולם הוא הרבה יותר ממשי, אני לא רוצה לאבד את הממשי שנראה לי בכורה, לעומת משהו שהוא אפילו לא כל כך אמיתי מבחינתי. אז יש איזה מין דיסוננס, זה עוד עדיין הפוך. שזה... נראה חלק מהתהליך הדמיוני. יש אנשים ש... שמי ש... ילדים שמי שגידר אותם, אומר מראש, לימד אותם את ה... לחיות בצורה של... של האמת הסיבתית? בלי אגו? תרבויות, אני חושב ש... 9 שנים ראשונות או משהו כזה, הילד או הילדים לא יצאו לאינטראקציה עם העולם, היו סגורים יותר בתוך מקום סגור ולא דיברו. ואז כל התקשורת שלהם הייתה מנטלית. גם מה שקורה כשאתה לא מדבר ואתה במקום סגור, חשוב. נכון, הם דיברו איתם. במחשבות. וכיוון שהילד לא תקשר בשום צורה אחרת, הוא לא נחשף דרך החושים, לא יצא כל כך, הוא ראה את המחשבות, בעצם הם דיברו במחשבות. כשהם יצאו והם התחילו לדבר מילולית, הם הבינו כמה ירוד השפה הזאת ואיזה נחותה היא. כי בעצם מחשבות אפשר לדבר בטלפתיה. זה רק קומוניקציה מ... שהיא שונה. ואז אנשים אומרים, אי אפשר לתקשר בלי לדבר, פיזית. זה לא נכון. זה בגלל שכל כך קשורים לגוף הפיזי. זה לא דבר מה שקורה... יש הזדהות עם הגוף, את חושבת שכל מחשבה שמופיעה היא שלך. את לא מזהה בין מחשבה שהיא לא שלך, שהיא מתוקשרת, עוברת אלייך, לבין מחשבה אחרת. אין את היכולת הבדלה הזאת. הכל זה, כל מחשבה זה שלי. רק כשאדם שם לב, כשהוא לא מזוהה עם המחשבות, מחשבה יכולה להפיע, לקלוט. את המחשבה, כי הכל זה בתוך החלל, ואז יש, אפשר לדבר ככה. כלומר, אני יכול, ככה גם אנשים מטפלים מרחוק, הם לוקחים תמונה מנטלית של הבן אדם, והם מתחילים לדבר איתו, או חושבים על התמונה המנטלית, ריפוי קורה, אין מרחק של חלל. הפיזי יכול להיות במקום אחר, באירופה. אז בעצם מה שקורה, יש
יש קומוניקציה, לא? בין תמונה מנטלית אחת לתמונה מנטלית אחרת. רק בגלל שהמחשבה דחסה את עצמה, או היא לא דחסה אפילו, היא מדמיינת שהיא גוף פיזי. כן? היא לא דחסה, זה טעות לחשוב שהמחשבה דחסה את עצמה לגוף. הגוף הוא תמונה מנטלית במחשבה, זה כל כך התהפך שאני מאמין שהמחשבה דחסה את עצמה לגוף. איך בדיוק מחשבה יכולה לדחוס את עצמה לגוף? זה כמו להגיד, החלל דחס את עצמו לתוך הבית. לא, החלל בתוך הבית והחלל בחוץ הבית הוא אותו חלל, הוא לא דחס את עצמו. החלל לא מושפע לא מהקירות, כי הוא נמצא בתוך הקירות, בתוך הכי קטן, אז החלל לא דחס את עצמו לבית, מחשבה לא דוחסת את עצמה לגוף. היא רק מדמיינת ומאמינה שהיא גוף פיזי. וזה לא בעיה בשבילה לעשות. היא לא צריכה אפילו לדחוס את עצמה לזה. היא יכולה אפילו לדמיין מרחוק שהיא גוף פיזי. כי מספיק שהיא מדמיינת, וזה ברגע שזה נראה אמיתי, זה נראה כאילו זה קיים. אז זה דוגמה של לתקשר מבחינת במופשט. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אני אומר מה שהם אומרים, חשבתי את זה. כי עכשיו, לא אני חשבתי את זה, פשוט זה עבר, ואם שקטים אז המחשבה פשוט מופיעה. אם היא בתנועה בחלל. אני חושבת על מישהו, ואחר כמה דקות מתקשר. אז מה זה? קומוניקציה מרחוק. עכשיו זה לא מרחוק, כי זה הכל באותו חלל. הסיבה שזה נראה קרוב או רחוק, או אני פה והוא שם, זה רק בגלל שאני חושב שאני גוף פיזי. אבל איפה פתאום המחשבה צצה, ראיס, וייב הזאת? היא בתנועה, המחשבה מתקשרת עם מי עוד? עוד מחשבות. נכון? ויש לך דיאלוג עם הילד שלך. את מדברת איתו, והוא בכלל לא נמצא. לא יכלת להיות אחרת, אני מקווה שפעם הבאה אתה תהיה, תעשה את זה. הוא בכלל איננו, כן? מחשבה מדברת איתו, לא? עם מי דיברת בינו? אנחנו לא יודעים. ככל שהתודעה מזוהה עם הגוף, היא כל כך מזוהה שכל המחשבות שלה, וזה היא, ואני זה שחושב את זה, שאין שום יכולת בכלל הבדלה. אין הבדלה. לא יכול לזהות נואנסים מופשטים יותר, לא יכול לזהות, לא רואה, עיוור. היא לא יצאה מהגוף, רבותה. היא לא בגוף. היא פשוט יכלה לדמיין את זה, לראות את זה מבחוץ. זה מה שאנשים אומרים שהם מתים. הם עלו, יצאו מהגוף. לא. הגוף הוא תמונה מנטלית. הם פשוט את ההזדהות שהם הדביקו לגוף, שחררו. אז מחשבה, המחשבות קיימות. ויש להם נחזות כגופים, לצורך העניין. מדומיינות. מדומיינות. אוקיי. אז איך זה שגוף אוגר סוגי מחשבה מסוימים? אם מחשבה היא אחת, אצלי יש מחשבות כאלה ואצלי אחרות, אנחנו בעצם באותו מרחב. לא. מה ההבדל? אין, יש לכם אותה מחשבות. התפיסה שלי, את המחשבות שלי, הן שונות משלי. אני לא מכיר אותך, ויש לך אותה מחשבות כמו אצלי. איך זה יכול להיות? אבל בתפיסה שלך, אנחנו כולנו נושמים את אותו אוויר. אוקיי. ומחשבה יותר מופשטת. לא, אם אני אתייחס למחשבה כמו אל אוויר,
אז אני נושמת את אותו אוויר כמוך, אבל התחושה שלי למשל היא של נשימה מכווצת או צרה ושלך רחבה. כי אז... את רק מקטלגת את החפצים, את המצב שלהם. ובגלל שזה, אז בואי נחזור. אותה מחשבות אצלך, אצלי ואצל כל אחד פה. רק מה? בגלל שהמחשבה אני, שהיא רק אחת, היא התפצלה לאין סוף חפצים. מה היא אומרת? אני ב5 תחושים גוף פיזי, ועכשיו אני חובה, הנאה וכאב דרך הגוף הפיזי. ואז יש לי רשמים מסוימים שנכנסים ב5 תחושים, ואני חווה אותם, ואני בתגובה אליהם, אוהב אותם ולא אוהב אותם, נכון? זה בינתיים אני מתאר אותך? כן, אני מתאר אותך. עכשיו אני מתאר את כולם. עכשיו, הסיפורים שהמחשבה אני מספרת לה עצמה היא ייחודית. כי אצלך המחשבה אומרת, אני אישה, ואני נולדתי בשנה זאתי וזאתי, ואני בת זאתי וזאתי, רק המחשבה הזאת היא לא נולדה, אין לה גיל כזה, היא לא מוגבלת לגיל הזה, והיא גם לא גבר או אישה, היא רק התלבשה על גוף שהוא נשי או גברי. וכתוצאה מזה, היא מספרת לעצמה, עכשיו היא בונה לה תסריט שלם, של זה הסיפור חיים שלי, וזה מה שאני עושה, וזה הזיכרונות שיש לי, רק זה אצל כולם אותו דבר. כלומר, הסיפורים הם אישיים, רק מה, איך שהיא מתייחסת ואיך שהיא, איך שהיא, העיקרון שלה הוא אחד אצל כולם, כי זה תודעה אחת. זה אני מבינה, אבל אם הסיפורים הם שונים, יש לזה מטרה, יש לזה משמעות. כן, יש מטרה אחת לסיפור, להתעורר ממנו, כי כל סיפור הוא כואב. כן, זה חד וחלק. עכשיו, מה שקורה, הפרדוקס הוא, כל סיפור הוא כואב, כן? גם אם את חושבת שהוא לא כואב לך, הוא מביא לך שמחה, הוא מביא הרבה צער, עצב וצער לאחר מכן. אני חושב לאישה זה דוגמה יפה. הרצון שלה להיות אימא מאוד משמח אותה. וכשהיא אימא, היא חובה המון דבר אחד בטוח, פחד. לאבד את מה שיש לה. ואם הילדים לא חיים כמו שהיא דמיינה ורצתה, אז היא חובה גם עצב וצער. רק זה היה המקור לשמחה שלה לפני הרעיון הזה. ואיך זה פתאום התהפך ונהפך לצער, לעצב, ואם, אפילו אם זה לא, זה פחד ודאי. כי אם הם שלי, אני מפחד שאני אאבד אותם, כי אז אני אאבד חלק ממני, וכל עוד אני חווה יש בי פחד, פחד זה מנוגד לחופש. אני נותן דוגמה אחת, רק איך זה יכול להיות שאני יכול לדבר ואז מי שיגיד אתה לא אימא? רק המנגנון של המחשבה הוא אותו דבר אצל כולם. אז אצל מישהו אחר זה יתלבש על חפץ אחר. זה לא משנה על מה המחשבה תתלבש, כי כל מה שהיא יכולה להתלבש, להלביש את עצמה, זה על חפצים בשביל שהיא תיראה אמיתית. כי מה נראה יותר אמיתי? מחשבות או חפצים? חפצים. רק עם מה מזדהים? במחשבות. עם מחשבות. אז רגע, מה נראה? מה יותר אמיתי? כשאני מזדהה עם המחשבה, מה נראה יותר אמיתי? חפץ או המחשבה? מחשבה, רק זה נראה שזה החפץ. זה הכוח של התעתוע, של המחשבה. תחזור על זה קצת. מה יותר אמיתי?
מחשבה או חפץ? אז היום ישבנו בבוקר אחד מול השני, והחפץ שישב מולך נראה לגמרי אמיתי, ואחרי כמה רגעים כשהתחלת לחלום, מה היה יותר אמיתי? החפץ שהעיניים תפסו מולך, או עולם הדמיונות? עולם הדמיונות. עכשיו רוב האנשים, מה שנראה להם יותר אמיתי, זה החפצים, כי התהפך הסדר. נוצר כזה בלבול שהתהפך הסדר. ואם נסתכל, החפץ נראה יותר אמיתי לאדם שהוא התבלבל לגמרי, כן? למרות שהוא חיצוני. אחרי זה, כשמתקרבים, המחשבות נראות יותר אמיתיות, למרות שהן חיצוניות. וכשמתעוררים למי שאתה, אתה מגלה שהדבר היחידי שהוא אמיתי, הוא הכי אינטימי, שזה אתה עצמך, רק הוא לא במחשבה והוא לא בחפץ. כלומר, גם חפץ וגם מחשבה הם לגמרי חיצוניים. עכשיו, לעולם לא נוכל לגלות את זה אם המבט לא יופנה פנימה והתודעה תתחיל להתכנס. כי כל עוד יוצאת החוצה לחפצים של העולם, יש שם כיסוי. כיסוי זה אומר, אני לא יכול לראות את התעתוע. אני מהופנת. תלוי מאיך, אם נלך מהכי בחוץ פנימה, כן? אם נתחיל מהכי, מכיוון שאנחנו מתחילים מהתנועה בחוץ פנימה, אז אם נסתכל על גוף, נתחיל שהוא חפץ של החושים. מה זה אומר חפץ של החושים? הוא חפץ שנתפס על ידי אחד או חמשת החושים. נכון? כלומר, בלי חמשת החושים, אי אפשר לתפוס את החפץ שאנחנו קוראים לו גוף פיזי. אבל הוא עדיין קיים. אי אפשר להתאם העובדה שאנחנו עם ידיים פחות או הכבישים עובדים, אנחנו לא יכולים להתאם מזה שיש לנו חושים. יש גוף שהוא קיים. אם לא היה קיים גוף, אוקיי, אז בעצם... ויש גוף כגוף, כאובייקט, אובייקטיבי. אי אפשר להתעלם מהעובדה שאני בגוף עכשיו. יש פה גוף שיושב. אוקיי, אז נחזור מה זה גוף פיזי. גוף פיזי זה חפץ שהוא חפץ של החושים. כלומר, בדיוק כמו הקרית הזאת, הוא נתפס דרך חמשת החושים. עוד דבר שאנחנו יכולים להגיד על החפץ הזה, שהוא לא מודע לעצמו. לא מודע לעצמו, כלומר יש משהו שתופס אותו ומודע לו, ומה שמודע לו זה המחשבה. הגוף לא מודע. הוא לא ישות מודעת בכלל, הגוף לעולם לא מדבר, לא אומר שום דבר, אין לו שום העדפות, אין לו שום רצונות. לא מודע. מה עוד את רוצה לדעת עליו? אם הוא קיים או לא קיים? הוא קיים. בסדר. ומתי הוא מפסיק להתקיים? שאני ברור שאני סוגרת את החושים, הוא מפסיק להתקיים כי הוא לא קיים אם אני סוגרת את החושים. אבל יש חושים. אוקיי. ואז כשהחושים נסגרים ואת חולמת, הוא קיים או לא קיים? לא, לא. למה? את חולמת שאת הולכת ופוגשת את אמא שלך ואתם הולכות ועושות משהו וקורה משהו אחר, ופתאום בחלום יש איזו קפיצה ומשהו אחר קורה, ואת שם. את דיוויה, שם, עם אמא, או אבא, או חבר, או מאהב, ויש שם אדמה, ואת מריחה את הפרחים,
ואתם הולכות ואוכלות במסעדה, והמסעדה ממש טעימה, ופתאום אתן נוסעות לאן שהוא אתן בצרפת, ופתאום את נוסעות, כן, אלא זה, רק את שם, לא? יש לך גוף או אין לך גוף? החלום, זה בחוויה, יש לך גוף או אין לך גוף? בחוויה? יש. כי יש שם גוף שמה שאנחנו יכולים לראות זה נקרא גוף מופשט. גוף מופשט. גוף מופשט זה בעצם גוף שמורכב מתמונות מנטליות, והוא מורכב מחמשת היסודות בשילוב מסוים. שזה חמשת היסודות, חלל, אוויר, אש, מים ואדמה. התרכובת שלהם יוצרת תמונה מנטלית מסוימת. אז שם יש גוף מופשט. ואז אני שואל, בחלום, הגוף נראה בדיוק כמו עכשיו. כן. אמיתי. כן. ויש שם גוף? לא. אוקיי. יכול להיות שגם עכשיו זה כל כך מסונכן שזה נראה אותו דבר וזה בכל זאת רק דמיוני. אני רק מעלה את התהייה, סימן שאלה. אני לא בא ואני אומר, יש לי את התהייה הזאת, אני מבינה מה אתה אומר. עדיין אנחנו יושבים פה, אני מסתכלת עליך, והידיים שלך, אני רואה ידיים בצורה מסוימת, ואני בטוחה שכולם יתארו אותך כמו שאתה באותו תיאור, פחות או יותר, כמובן. אבל גם בחלום, אמא שלה, אתה נתפס על ידי, אני נתפסת, כולנו הכל פה נתפס, יש איזשהו אובייקט, כמובן שהמחשבה לוקחת ומקטלגת אותו טוב, זה גבוה יותר, זה נמוך יותר, נותן לו שמות תואר והעדפות. אבל בלי העדפות, בלי יש בתכלס. כמובן שאני מבינה שברגע שאני עוצמת עיניים, ברגע שאני עוצמת את החושים, הוא לא קיים. אני חוויתי את זה גם בעצמי על עצמי, שהתמוססות של הגוף. אני שואל שאלה אחרת. את מי אנחנו צריכים לתחזק, לדאוג? תגידי לי. מבערי אחותי כאן. תראי, באיזשהו אופן, אני כמובן. תראי, את מי את מתחזקת? אם תהיי אותנטית וכנה, את מי את מתחזקת? את האגו ששמעת. את הרצונות והפחדים. נעה בין השניים, בין משיכה ותחייה. משיכה זה הנעה, תחייה זה כן. זה התנועה בעצם. ואני רוצה שיקבלו פחות. נכון, כי הכמיהה היא לחופש מוחלט, למי שאת. זה החיפוש. מחפשת את עצמך שהוא אושר מוחלט. לא תלוי, לא מושפע, שיש הבזק, שיש הבזק של אותו אושר, רק יש שם עדיין כיסוי, חשיכה, בשינה עמוקה. בשינה עמוקה, כשאת לא במגע עם שום חפץ של העולם, תמיד את חובה אושר. רק את לא זוכרת את זה, כי יש, אין זיכרון שם. אז את לא מודעת שזה בכלל קיים. כן? וברגע שאת מתחילה להיות, ברגע שאת במגע עם החפצים של העולם, את חובה סבל. עכשיו, זה שאת אומרת יש עוד אחרים, את מקרינה אותם, ואחרי זה, הם בחלום איתך גם מאמינים שזה אמיתי. כי כל עוד אני חושב שאני גוף פיזי, אני אומר, אני יושב כאן. אז מה זה שיושב כאן? הגוף. אז יש גוף. זה נראה כאילו.
כן, זה ההוכחה כאובייקט של החושים. אז לכן אנחנו לא הולכים לבטל את הגוף הפיזי, נכון? זה הפואנט, זה ה... כן. לא הולכים לבטל את הגוף הפיזי. אז איפה הביטול הוא מה? הביטול הוא המחשבתי. מחשבה. עכשיו, אם אני אעבוד עם המחשבה ואני אראה שהמחשבה היא לא אמיתית, והגוף הוא תפיסה מנטלית, מה קורה לגוף? בשבילי הוא יאבד... הוא יאבד את הרצינות, את ה... הוא לא יהיה באותו רגע. רק... אוקיי, אפשר להגיד בצורה יותר פשוטה, יש גוף, בסדר? יש גוף, ויש חפצים, רק אולי הגוף זה לא משנה. זה פחות או יותר ברור לי. ואולי המחשבות זה גם לא משנה. עד כאן. מתי המחשבות הן לא מי שאני? כשאני מזהה את המחשבה כמחשבה. אז אני רואה שזה מחשבה. הבעיה זה שאני לא רואה את המחשבות שלי. כי יכול להיות ש... אני מזוהה אותה ממש ואני לא יודעת איך... אין לי טכניקה או אני לא יודעת. הייתי רוצה שנראה את כל המחשבות שלי, אבל זה לא קורה. את אולי יש בתוכך יותר מדי דיבור פנימי. תסביר. אולי את לא רואה תמונות מנטליות כל כך, כמו שאת מדברת לעצמך. תסביר. כשאת שקטה, את מדברת עם עצמך? או שאני רואה את הדיבור, אבל השקט. אז איזה מחשבות? כשיש מחשבות. אני מדבר כשיש תנועה מנטלית. לא תמיד רואים את המחשבות, לפעמים שומעים אותן. שומעים אותן. חמשת החושים, הם הולכים לשני הכיוונים, החוצה ופנימה. כלומר, אפשר לשמוע מחשבה, אפשר לראות אותה. בחלום אפשר לטעום, להריח ולגעת. כלומר, החושים הולכים לשני הכיוונים. ביום יום, מתי את מזהה שיש לך מחשבות? כשיש מחשבות שאני מכירה, אז אני רואה שיש לי מחשבות. וכשאין? זה הרגעים שאני מזוהה לגמרי במחשבה, שאני לא יכולה להבדיל אותה. אז מה? אז בעצם את גוף פיזי שפועל בעולם. אם את לא רואה את המחשבות, מה שנשאר לך שאת מודעת לו זה גוף פיזי שפועל בעולם. כן. נכון? אבל אני רוצה. בסדר. זה אומר שהשלב הראשון זה להתחיל... יש מחשבות שאני עדיין לא מכירה אותן, שאני לא מבדילה ביניהן. ואז אני רואה אותן כהתנהגות. את אוהבת לכתוב? או לא? כשאני מוצפת רגשית, אני מאוד מאוד אוהבת לכתוב אחר כך, אני שוכחת כשאני נאבדת. אני אוהבת לכתוב, אני אוהבת להקליט את הכל החוצה. שוב פעם, זה כשאני לא יכולה להכיל את זה יותר, אז... עוד תרגול שאפשר לעשות זה כל הפעולות ה... פיזיות שאת עושה מהרגע שאת קמה זה להתחיל לקטלג אותה. זה עבודה. אנחנו מדברים על עבודה. כן. מה זה יעשה?
אני עומדת, אני הולכת, אני אוכלת, אני יושבת, אני מדברת, אני שומעת, אני מקשיבה, אני ערה, אני עצובה, אני... כל מה שקורה, לקטלג את זה. לדבר, בתוכו, מנטלית, להגיד את זה בעצמך. לפעמים אנשים לא רואים את המחשבה, אז הם בהתחלה מדברים את זה בכל רם. ואחרי זה בשלב הבא הם מפסיקים, לא צריכים לדבר את זה יותר, הם כבר מקשיבים, שמעו את זה מספיק, עכשיו הם חושבים את זה. אני יושבת עכשיו, אני אוכלת, אני מדברת, אני בתגובה. יש לי העדפה, אני רוצה. אני נמנעת. אני יושבת. אני בתגובה לאיזה תחושה. אני חווה רגש עכשיו. להתחיל לדבר. כי ברגע שאת מדברת ישר, את ממוקדת על מה? אני ממוקדת? על מה? גוף או מחשבה? על מחשבה. זה ייכנס פתקני. יכניס את התשומת לב פנימה. רק בשביל שזה יקרה, חייב להיות שם רצון באמת לדעת את עצמך, להכיר את עצמך. אז שלושה ימים תתרגלי את זה, כמה שאת יכולה, אובססיבית. אה? אני יודעת להיות כזה. יופי. זה רק יעזור, כי אז שלושה ימים, תדברי. מה זה אומר? גם יהיו לך מלא מחשבות, אין בעיה. כי הן נמצאות, המלא מחשבות, הן שם. רק את אולי לא רואה אותן. אז בעצם את מהלא מודע, את מציפה אותן למודע. כי, אוקיי, על הפעולות הפיזיות הראשונות, יהיה קל. אחרי זה, אם את לא מדברת עם עצמך, את מפספסת הרבה דברים, אז יהיה... היא ערנות בשבילך לראות, רגע, איזה מחשבות יש לי עכשיו? מה אני מפרשת? מה אני מקדלגת? אני תופסת את מה שקורה, אני מתרגמת שם. אני לא רוצה את מה שקורה, אני חושבת שזה ככה, ממש ככה. אז למה אני לא מסתכל את ההיפוך של זה, מי שמתרגל את זאת לא משנה, מי שמגישה זאת לא משנה, מי שמתנגד זאת לא משנה. זה לא משנה. כי אם אתם רוצים אפילו להתנתק מההזדהות עם הגוף, התודעה יכולה להתרכז, אני גוף, אני גוף, אני גוף, אני גוף, אני גוף, היא תתנתק מההזדהות עם הגוף. אני בעד ככה, כי אני באמת מאמינה שאני גוף, לכן זה יהיה יותר קל. אז זה לא משנה מה הנקודת כניסה. כל עוד יש כניסה. מה זה אומר? להתכנס, לשים את תשומת הלב במחשבות, לדבר. זה גם טוב לי למחשבה, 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 למחשבה. זה גם טוב. כן. יש תרגולים כאלה, שלמים שמורכבים את זה. יש אין ספור תרגולים, ואין תרגול אחד יותר טוב מהשני, זה כל אחד לפי האישיות ואיפה שהתודעה נמצאת. אין אחד יותר טוב מהשני. זו שאלה, אז מה זה חלום בעצם? שאלה טובה. חלום, ביותי חלום אני חולמת. ואני חלום של משהו אחר כנראה, או לא יודעת של מה. אולי יש משהו שהוא לא חלום. ויש לי אפשרות לדעת אותו, לדעת. את עצמך, את מי שאת באמת? כן. כן. דע את עצמך, לדעת את עצמך, תשימו לב שאנחנו מבדילים בין עצמי לאני. נכון? זה נורא ברור. יש הבדל בין
אני רוצה להכיר את עצמי לבין אני. כי העצמי מודע לעצמו, הוא הדבר היחידי שהוא ממשי וקיים. ואני היא השפעיה. עכשיו, נניח אנשים אומרים... תפי שזה הפוך. ככה זה נראה. כי אני הוא באמת אין סוף, ועצמי הוא צמצום. וזה בדיוק הפוך. העצמי הוא אין סוף, ואני צטמצם, הוא מדמיין את עצמו לגוף פיזי. קפסולה. בגלל זה גם התודעה לא קולטת את העוצמה שלה. כי הרי ברגע שאתם משתחררים מההזדהות כגוף פיזי, הרי התודעה יכולה לעבור דרך קירות, היא יכולה לנוע בחלל, היא ברגע בניו יורק, בארצות הברית, היא יכולה להזיז דברים. היא אומרת שזה בלתי ניתן רק בגלל שהיא מאמינה שהיא גוף פיזי. מי שלא מצומצם לגוף הפיזי הוא נע בעולמות בכלל. אנחנו מדברים מעבר לזה, מעבר לקסמים. אז חלום זה לשאול את עצמך, רגע, מה קורה לי בחלום? וגם אם החלום נראה אמיתי, האם הוא באמת קיים? והאם אני לא פה גם בחלום? גם לפעמים אנשים שקורה להם משהו מאוד מזעזע בחיים, הם אומרים, אני לא מאמין, אני חושב, זה חלום מה שקורה לי. חלום. בלי שהם יודעים מצב עירות, מצב חלום, הם לא יודעים, רק הם פתאום אומרים, מה שקרה זה פשוט לא הגיוני, זה כמו חלום, זה חלום. חלום רע, רק זה חלום. זה ברגע שאת מפנה את השאלה, התשובה נמצאת בתוך השאלה. במקום שמישהו אחר ייתן לך את התשובה, זה טוב להפנות את השאלה ולראות מה עולה בתוכך. רק לא לשאול אותה פעם אחת. כי לפעמים ששואלים פעם אחת, לא רואים, ואז שוכחים לשאול, ואז לא, התשובה לא מתגלה. זה אומר, אם מישהו רוצה לדעת תשובה, הוא לא מפסיק לשאול את השאלה עד שמתגלה לו התשובה. זה בעצם מדענים, ניוטון, הוא רצה להבין על כוח המשיכה, נכון? אז הוא לא היו יותר ספרים על זה, הוא לא מצא את זה בספרייה. הוא הפנה את השאלה לתוכו, וככל שהיה ממוקד יותר על השאלה, משהו קרה שגילה לו, נתן לו את החשף לו את התשובה. כלומר, הייתה לו כמיהה באמת לדעת את התשובה. אז מה קורה כשהכמיהה אמיתית? מה באמת קורה? משהו מתעורר בתוכי. בתוכי, בהתגלמות הזו? בתודעה. לא, זה לא בפיזי קורה. אוקיי, בתודעה כפי שאני מזהה אותה דרך הגוף הזה, החושים האלה? משהו מתעורר בה. אז יש כאלה שאומרים זה חסד. חסד. חסד אלוהי התעורר בתוך התודעה, בתוך הנשמה, לדעת את האמת. רצון באמת לדעת, רגע, מה קורה פה? תפסתי את זה כמובן מאליו, זה נראה לי כל כך אמיתי, חייתי 60 שנה, 30 שנה, אני מבין, אוקיי. זה נראה לי אמיתי, רק עכשיו אני באמת יכול להיות שמה שדמיינתי שהוא אמיתי כל כך, הוא לא אמיתי. ואז מתעוררת בי הכמיהה לדעת, רגע, מה זאת האמת הזאת? אני רוצה לגלות את זה. ואף אחד לא יוכל לגלות לי את זה. אני חייב לגלות את זה מבפנים. וזו עדיין מחשבה. זו מחשבה. נכון. המחשבה, דרך החשיבה, תובנות גבוהות יותר קורות, והבנות ובהירות קורות. הרי
כל הסבל בעולם זה כתוצאה מבלבול מנטלי, לא? נכון? למה אנשים הורגים אחד את השני? שיש שאלה? על זה? כן, האם מה שקורה בעולם, כל מה שקורה של סבל, זה לא כתוצאה מבלבול מנטלי? כן, בלבול מנטלי. אחד אומר, זה ככה, הוא יש לו רעיון כזה, הוא מאמין שהוא אמיתי, השני אומר, יש לו רעיון אחר, בדיוק הפוך מזה, שהוא לא טוען, הם לא רצונות שהם טועמים, הוא מאמין שזה אמיתי. עכשיו יש קונפליקט בין שתי המחשבות דמיוניות, עכשיו הם מתחילים לריב. מי ינצח? הם בעצם מנסים לנצח את האמונה, להוכיח שהאמונה שלהם אמיתית. כי אם הם ינצחו, זה אומר שהם צודקים. הם ירגישו, הנה, רואה? נמצחתי, אז זה אמיתי. זה היה אמור לקרות ככה. למה אנחנו צריכים להיות אנשים טובים יותר? את שואלת את השאלה הזאת? לי אין את הרעיון הזה. אני רואה ש... אני חווה שאנחנו לא בכלל אנשים. סתם אם אני לוקחת עכשיו את הרעיון של הבודה ש... שלא לפגוע בכל יצור חי, יש איזשהו אמות מידה. כן, אמות מידה שומרות על התודעה. למי שעושה עבודה. זה רק גלגלי איזה. אני מרגישה שאני במלחמה עם אמות המידה שלי. לאופניים, כן? אופניים, שישה מיסור, לא מצליח למצוא את האיזון, אני מוסיף גלגלי איזה. אמות מידה. מי קבע את אמות המידה? מי שראה את הטבע של התודעה. לא לשקר למי שרוצה לעשות עבודה, זה חשוב. למה הסיבה... ואם אתה רואה את השקר? ואתה ממשיך להזין אותו? מה זה אומר ממשיך? ממשיך לשקר. אתה הולך אחורה, למה אתה משקר? כי אתה פוחד. נכון. כל עוד אתה פוחד, אתה אומר, אתה מדמיין שאתה ישות נפרדת, אישית, נכון? אני. נפרד. יש אני ויש אחר, הוא שקר למישהו אחר. אבל אם האמת אני יודעת שהיא תפגע בבן אדם. רגע, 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 אל תזוזי מזה. הסיבה לשקר זה בגלל פחד? כן. זאת שמפחדת זה אני, דמיונית. כל עוד יש פחד, יש אני. כל עוד יש אני, יש פחד. אם את משקרת, את מזינה את האני שהוא לא אמיתי. אם את רוצה להתעורר מהחלום, תמשיכי לשקר, את תזיני את האני הלא אמיתי, איך תתירי את האשליה הזאת? זה שומר. אבל שקר... לא יכול להמשיך לעשות עבודה, להתיר את ההזדהות השגויה, ולהמשיך לשקר, כי אז אני מזין את הפחד, אני בעצם עושה עבודה ומזין אותה. מה זה נקרא שקר? לשקר? לא להגיד את האמת. אם נגיד אם יש לך קונפליקט עם אמא שלך, אבא שלך, חמותי, בסדר, ככה דוגמא קונפליקטים. מה זה קונפליקטים? אז אני שתגיד את חמותי. מה זה קונפליקט? זה כבר מידע פנים שם, אני משקר. לא יודע, אני לא... תהיה קונקרטי. מה? שאת לא סובלת אותה? מה? שגע לי את השכל, כן. טוב, זה בלבול, נכון? נכון. היא לא יכולה לשגע לך את השכל. רק המחשבות נצטרך. אגב, למה אני לא סובלת אותה? זה גם כן בלבול. נכון. אז מה השקר פה? אם אני חושבת, אני לא... פה זה לא שקר. היא לא שאלה אותך. אם היא תשאלי אותה... אם היא תשאל... אם את אוהבת אותה, תגידי את האמת. מה שאת חושבת באותו רגע, למרות שזה גם לא אמת. זה עדיין חוסר בהירות. נכון, בגלל שואלת מה זה שקר. מה זה שקר?
זה לא להגיד לבן זוג שלך את האמת, כי את מדמיינת שאם תגידו את האמת, הוא יהיה בתגובה, ואת לא רוצה שיהיה בתגובה, כי את רוצה ממנו משהו אחר. כן? יש לך... ואת רוצה ממנו משהו, ואם תגידי לו משהו שהוא לא יאהב, אז הוא יעשה איתך ברוגז ולא תקבלי את מה שאת רוצה, אז עכשיו את משקרת בשביל להשיג את מה שאת רוצה. מה רבי זה? מה רע בזה? אתם רוצים להישאר בתוך החלום, תמשיכו לחלום, מה אני לא יודע, לא אמרתי שזה רע, לא אמרתי שזה רע, רק אי אפשר להמשיך להזין את החלום, לתת לו לנהל אתכם, ולהאמין שהוא אמיתי ולהשתחרר ולהתעורר ממנו, זה לא עובד ככה, זה פשוט לא, זה לא עובד. מי שמשקר ומי שמרמה, הוא עדיין, כי הוא מאמין, הוא ישות נפרדת, הוא רוצה להשיג משהו, והוא מפחד. הוא מפחד. וכשמשקרים צריכים להגן גם על השקר הזה. ותמיד איכשהו מתגלה בסופו של דבר שזה שקר. ויש הרבה מתח סביב זה. מה יקרה, מה יקרה, כן, לתחזק את זה, מה יקרה אם יגלו את זה? והרבה חוסר נעימות. וזה אותו דבר עם לפגוע במישהו. זהו, נגיד, אני כרגע אני מתעסקת עם זה, ואני מאחרת. לא תמיד, אבל יש לי יותר מרחב כיום, אבל עדיין, אני מאחרת. אנשים אומרים לי שזה פוגע בהם. זה בגלל שהם מבולבלים. אבל אני רואה שזה עושה אותי בן אדם פחות טוב. כי אני גם יודעת שהאיחור נובע ממקום של כל הניתוח הפסיכולוגי של זה, מה שעומד מאחוריו, אבל עדיין אני רואה שאני מאחרת, אני מנסה לא להאשים את עצמי שאני מאחרת, כי יש לי שם הזדהות. א', את תמיד מגיעה בזמן שאת מגיעה. אבל זה יכול לפגוע באחרים. רגע, תמיד מגיעה בזמן שאת מגיעה, נכון? כי זה הזמן שאת מגיעה, זאת המציאות. העניין הוא שיכול להיות שאין לך עניין להגיע בזמן, כי זה לא חשוב לך. וזה חשוב למישהו אחר. רק אם משהו חשוב לך, את תגיעי בזמן. זה נכון. אז את יכולה להיות אותנטית וכנה. אני מאבדת חברים בגלל זה. כי אני מרגישה שזה עושה לי בן אדם, כי אם אני אגיע בזמן, רגע, תני דוגמה. אז התודעה שלי לא תהיה. קבעתי איתי להיפגש איפשהו. את לא מגיעה בזמן. אני מחכה, פעם אחת. קבענו פעם, והגעת חצי שעה אחרי. או רבע שעה אחרי. קבענו פעם שנייה. אני אבוא בזמן. את לא תגיעי בזמן. קבענו פעם שלישית, אולי אני אגיע, אולי אני לא אגיע בך, זה לא ישנה לי כל כך. כי אני יודע, על סמך העבר אני יודע, שזה לא, אני לא יודע, אני מדמיין, רק אני משתמש במילה אני יודע, שזה בורות, כן? על סמך עבר, שאת לא מגיעה בזמן, אז כנראה גם אני אקיש בעתיד הדמיוני שגם לא תגיע, אז יכול להיות שלא יהיה לי כל כך חשוב להגיע, אולי אני אגיע חצי שעה אחרי. ויכול להיות שאני לא אגיע בכלל, כי זה לא כל כך משנה, כי אם נתתי לזה חשיבות קודם, וראיתי שצריך זה היה חשוב פחות. כי אם היינו אומרים, אנחנו נפגשים בזמן, וששנינו מגיעים בדיוק באותו זמן, שנינו מקבלים 5,000 דולר. ואת צריכה את ה-5,000 דולר, היית מגיעה בזמן? ודאי. זה אומר, את לא נותנת לזה מספיק משמעות וחשיבות. ואז הצד השני, אם הוא יש לו בהירות, הוא יפסיק לתת לזה חשיבות גם, כי זה כנראה לא חשוב לצד השני, זה הכל, יש לו בהירות. ואז חשוב לך חברים, וחשוב לך, אם את קובעת איתם, אז תהיי כנה, תשמע, תשמעי, תשמע. קבענו ב-4, אני לא מגיע בזמן, אז בוא נקבע ב-4 ואני אגיע ב-4.5, אז תהיה ב-4.5. או תבוא ב-4:45, אני כבר אהיה ב-4:30, אז אני אחכה לך רבע. אז אני אותנטי, אני כנה. אני מורחת את הזמן, וכשאני יודעת שזה 4, אז אני רק יוצאת ב-4:30. תגיע ב-5, נקבע ב-5, אני אהיה שם ב-4:45. השאלה, אבל למה אני מורחת את הזמן? למה אני... אם יש לי מלחמה שם, אז
לא, יש לך, את לא שמה את זה בסדר עדיפויות, זה הכל. שום מלחמה, שום כלום. אני, אם הייתי קובע איתה, ואני מנסה להגיע בזמן, והיא לא מגיעה בזמן, פעם, פעמיים, אני לא אגיע יותר בזמן, אם אני אגיע בכלל. אתה אולי לא יהיה לך שום רגשות כלפי זה, לחברת לה יש רגשות. אני סתם נותן דוגמה אפילו כמעט לכל בן אדם. אז בי אותי שאני רואה שאם מישהו לא מגיע בזמן, הוא לא צריך להיות שם בזמן. רק זה לא אומר שאין לי את הבהירות, שאם אני כן התכווננתי על הזמן, אז לפחות עשיתי את זה א', רק בשבילי, לא בשביל אף אחד אחר. ודבר שני, בגלל שיש, לכאורה אני מדמיין שיש עוד אחד חוץ ממני, אז אני לפחות עובד עם זה. אני בהיר עם זה, זה הכל. ואני, ברור לי שאני לא אתייחס לזה רק בגלל זלזול, או לא חשוב לי מספיק. אני מזלזל, שזה בסדר. הזמן עוד דמיוני גם ככה. למה זה בסדר? בכל דבר אני רואה שאני מזלזלת, לא רק בזמן. יש בי את המקום המזלזל הזה. אני חושב שזמן זה ברור גם ככה, והאדם הוא עבד של הזמן, של הבורות. רק בגלל שכשיש אינטראקציה, כשאני מדמיין שקורים דברים, אני לא מתעלם מהדמיון הזה, אני מבין שזה מונחה על ידי פרמטרים שהם נקראים גם זמן, יום, שבוע, שנה, חודש, כן? אני עכשיו, התודעה עובדת עם הפרמטרים האלה, זה הכל. היא רואה בבהירות. תודעה בהירה היא לא מבולבלת, היא רואה בבהירות את הפרמטרים האלה. והיא מתייחסת אליהם בהתאם, כדבר דמיוני, וזה לא בטוח שזה יקרה, רק היא יכולה לכוון את עצמה עם הזמן, לעבוד עם זה. עוד פעם, גם העבודה הזאת, אם אין רצון, זה לא קורה, נכון? בשביל שמשהו יקרה, נדרש רצון. עכשיו, יכול להיות שבתוכך לא יהיה לעולם רצון לעבוד עם הזמן ולהגיע בזמן. ברגע שתקבלי את זה, אז יכול להיות שתוכלי לתקשר את זה עם כל מי שאת קובעת משהו עם זמן. או להגיד להם, איתי וזמנים אי אפשר, בואי ניפגש כשניפגש, לא נקבע זמן. נדבר כשנדבר, בלי לקבוע זמנים. ואת בסדר עם זה. אז הכל בסדר. ואני אגיע כשאני אגיע. אתם תגיעו כשאתם תגיעו. נראה אם ניפגש. ואז אין בעיה. הייתה פה שזה זלזול. זה לא הקטע של הזמן. הזמן זה רק פקטור אחד בתוך תכונה מסוימת. שאלה, במה הזלזול? ומי את מזלזלת? אני לא מרגישה שאני מזלזלת. אבל ההתנהגות שלי מראה שאני מזלזלת. אני לא מרגישה את זה, ההתנהגות שלי מראה את זה. מה זה אומר? אני לא חוזרת לטלפונים, לא חוזרת לסמסים, לא מתייחסת, מאחרת. אוקיי. כשזה קשור לאינטראקציה עם עוד אנשים. אני חווה את זה כמקום... באמת מרגישה שאני לא מסוגלת ליותר ממה שאני עושה. אוקיי, יש לי משאבים מצומצמים. לא חוזרת לטלפונים. לא מתייחסת לסמסים. לא... כי? כי אני מרגישה שאני מוצפת ואין לי את ה... אז תהי בהירה. לכל החברים סובבים אותך. בבקשה, אל תכתבו לי סמסים, ואם אתם כותבים לי, אני לא עונה. אני לא עונה ב-SMS'ים, כי אין לי פלאפון. את יכולה להיות בהירה, להגיד, תשמע, יש כל כך הרבה SMS'ים, לא עונה, לא מצליחה, לא רוצה לענות ל-SMS'ים. בסדר? אז אם אתם שולחים ל-SMS, אני אולי אקרא אותו וזהו. ואם אתם רוצים שנדבר, תרימו לי טלפון. ואת לא תעני? אז
אל דברו איתי ותעזבו אותי לנפשי. רק אני אגיד לך, אני אגלה לך סוד, שאת משמרת את כל החברויות שלך. מה זה אומר? אני עשיתי, בגלל שאני בחנתי את זה, אני התעלמתי מכל האנשים. באיזשהו שלב עוזבים. אף אחד יותר, הטלפון לא התקשר, אף אחד לא בא, שום כלום. ומי שבא, הוא רצה לדעת האמת, הוא אומר, מה קורה פה? הם חושבים שהוא השתגע, אני רואה שאני כל פעם שאני בא ונפגש איתו, וואו, זה מה זה מעניין, וואו, אני רואה כל כך הרבה דברים. אז זה האנשים היחידים שהגיעו, הם באו לבד. לא התקשרתי, הלו, אתה יכול לבוא? לא דיברתי בטלפון. הייתי מאוד עניין, והמינימום של הדיבור היה, כי עוד, אם עוד התעסקתי או עבדתי, את זה רציתי, אז רק שם דיברתי. כל השאר לא דיברתי, לא היה לי יותר חברים. עכשיו, מי שהוא ממש האמין שהוא צריך להיות איתי בקשר כמו הורים, אז הם שמרו על הקשר. הם שמרו על הקשר. כל השאר התעדו, כלא היו. ואז ראיתי, אני מייצר את הקשרים. אני מייצר, אני משמר, וכשאני לא משמר, הם נהרסים. צריך שניים, נתן לך. אז זה מחזיר אותך לעניין. את רוצה לשמר את החברים? אז את רוצה את זה, תמצאי את הדרך שהם יישארו לידך. כי את רוצה, כי זה חשוב לך, לא כי זה להם. ואז להיות בהיר, איך את משמרת את המערכת יחסים, ויש כאלה שאנשים יגידו, לא מתאים לי. וזה בסדר, לא? אני רואה שכשיחסים חברים גורמים לי יותר סבל ממנה. אני לא יודעת מה זה יחסים חברתיים, חוץ משאנשים מדברים על כלום. באמת, מה, אני לא יודע מה האנשים עושים. אבל פשוט רוצים שאני אקשיב להם כל הזמן, וכמה אני יכולה להקשיב. מה זה אינטראקציה בין אנשים? אינטראקציה בין אנשים, חברים, אתה מבטא את עצמך, אתה נותן לאחר להתבטא. בנהל דיאלוג, אתה יכול לגדול בתוך השיח הזה. זה לא חייב להיות רק מקום של...